הטרור, המצב, נפנף את הערתי בחיבה. אז הנה אנחנו עומדים פה, אנחנו... והחיבה שם, שמונה דקות, שמונה דקות לפני סוף הפאנל, כולל התשובה של מני, והנה אני עומדת. אז אני גם כן אתחיל בדיבורים אישיים, ואני חושבת שבעצמי משפחת מאוטנר, במובן הרחב של המילה, עד עכשיו אני הולכת עם מני הכי ארוך מכולם. זה למרות שאני מהמקום האחר. וכידוע לכם, אז, עוד בתקופה הפרה-היסטורית הזאת שלא היו כל כך הרבה אימיילים ותחבורה, לא הכירו, אני לא הכרתי את מני. אני הייתי בתפקיד של פרופסור אורח בבית הספר למשפטים בגן, סוף שנות ה-70, ומאוטנר מתייצב לעשות דוקטורט. אני באתי אז, תמיד, תקופות קשות, זאת אומרת, בבקשה, ההורים והקולגים שלי ביין, כשאני באתי ואמרתי חזרה, אני באתי לחופש, לא רוצה כל הזמן להתפתח על ישראל. לא היה עוד יהודית ודמוקרטית, אבל היה זכויות האדם וכל הדברים האלה, אני כבר הייתי בעבודה, אני אמרתי להם, אני מנוחה קצת, לא רוצה להתפתח על ישראל, אבל בא מני, ואני מוכרחה להגיד שאני הבנתי שגם במקום האחר יש דברים שאפשר להתפעל מהם. אני מודה שנפשי נקשרה ונפשי. אני הייתי בחצי צעירה, ואני מדברת על החברה הישראלית, ואני ראיתי את העומק הזה ששרון דיבר עליו, את הקרנה, החברה והעמקה, והנטייה הזאת שהייתה לו כבר אז, בתור תלמיד ודוקטורט, לחשוב על העולם ועל תהליכים חברתיים, ואני זוכרת אותו עד היום, הנה תראו, אומר, כשבמדינת ישראל אנחנו עכשיו במשבר, סוף שנות ה-70, כי אנחנו איבדנו את ההבנה שאנחנו יוצאים רק למלחמות אין ברירה. ואני חשבתי שבאמת דמות מופלאה, שאם מערכת החינוך הישראלית והחברה הישראלית יכולה להוציא משפטנים כאלה, עשינו משהו טוב שאני לא הייתי כל כך פתוחה בו, אני אז סיימתי רק פילוסופיה של המשפט, מאוד התחברתי לכיוון הזה. היו לנו שם גם שני גיבורים משותפים, לצערי, שניהם כבר לא בין החיים. שנינו מאוד מאוד אהבנו את רוברט קאבר ואת ארתור לוף. שנינו חשבנו שהם אנשים מאוד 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 מיוחדים. היה שם כשהוא סיפר לי שארתור לוף נפטר, ואנחנו כבר שנינו היינו כאן כשהוא. אז אני באמת מכובדת ממני, והמשכתי לעקוב אחריו לאורך כל התקופה. מאוד אהבתי גם את הרעיונות שהיו לו אז שהוא פיתח, משטר קונפדרטיבי בין ישראל וירדן, כל מיני דברים שהיו מאוד מרשימים, מקוריים. ואז נתקלתי בו שוב בעליית הסרטת הפורמלית ועליית הערכים, פתאום נתנת לטריטוריה שלי והתחיל לדבר ולא הסכמתי איתו, אבל אני ראיתי שזה איש שמצייר את המשפט במפרשת רחבה. אז אני לא מתפלא על כל הדברים ששמענו עליו כמורה, כמנטור, כמוכחות. מני, עוד דבר שאני רואה לאורך כל השנים שאנחנו עובדים יחד, הוא בחור מאוד רחב, ויש לו סדר יום מאוד מרשים, שהתחיל, אני חושבת, מגיל 15 פחות או יותר, וכל הזמן מפתח אותו לפי מה שקורה, למה שהוא לומד, למה שהוא קורא, למה שאחרים כותבים. אבל כל העניין הזה של המשפט ככלי, והתרבות כאילוץ של המשפט, והחברה כדבר הבסיסי, שצריך לראות את המשפט לאורו, והרעיונות האלה של החברה כמו שהיא, ולא רק כמו שהיא צריכה להיות, על יד נטייה נורמטיביסטית מאוד חזקה של תפיסת חיים טובים מאוד חובקת כל הדברים האלה אני מזהה אצל מני, כולל את הדברים שבהם אנחנו פתאום נפגשנו, שהוא הסתכלות קצת ביקורתית על בית המשפט וחלק מהמוסדות המשפטיים, שהתחילה למרות שהוא כבר אמר שהוא במלחמת התרבות הגדולה הוא הנציג של הליברליזם נגד היהודיות, אז היה מפריע כשהוא הלך לשם, אבל הוא הלך לשם. והוא עשה את זה בנחישות ובעקביות ובאומץ,
כי אתם יודעים שבדברים האלה אתה אומר דברים ואתה אומר אותם הרבה זמן והם לא תמיד נעימים לשמוע ואתה משלם עליהם. דבר האחרון שעשינו יחד קושר את דברי הפתיחה האלה לדברים המאוד מאוד קצרים שאני אגיד, אני ממש אעשה את זה בראשי. הדבר האחרון שעשינו, אנחנו בעצם עדיין במרכזו, בין השאר בגלל נושא הכנס הזה, היה לנסות לקיים קבוצת דיון, לנסות לכתוב נייר עמדה של מצילה על השאלה של יש יותר ויותר חזקה במדינת ישראל של ההסתרה של המקום הציבורי במדינה ומציאות רב נפותית, במובן התיאורי, לא במובן ה... ומני אמר שהוא מוכן לקבל על את עצמו, והוא אמר, אני חושב שכדאי לנו כהכנה לקראת הדבר הזה, לשבת קצת ולנהל דיון בקבוצה ייצוגית של קבוצות החברה הישראלית. זה מה שעשינו, אני מנהל את העניין הזה, בטוב טעם, שכל והשקעה, ואנחנו דיברנו על המון דברים, היו דיונים מרתקים, והיו בהם באמת אנשים מימין ומשמאל וחילונים, דתלשים, הכל היה שם, פחות או יותר, והדיונים היו מאוד סוערים, ואז אמרנו, טוב, אז אנחנו נתחיל לייצר את הנייר, ואמרנו למני, טוב, אז תכתוב איזו טיוטה ראשונה, ומני, תוך חודשיים, כתב לנו טיוטה על איך צריכה להיראות הסתרה ליברלית של המרחב הציבורי בישראל. אז אנחנו אמרנו לו, מני, אנחנו מדברים על זה כל הזמן, אבל אנחנו, כשהתחלנו, רצינו לדון גם בשאלה האם נקודת המוצא של הסדרת המרחב הציבורי צריכה להיות ליברלית. אז העניין שלך הוא תשובה לשאלה איך זה ייראה אם זה ליברלי. אבל זו לא תשובה לשאלה למה זה צריך להיות ליברלי. מאז אנחנו תקועים עם העניין הזה. מאוד קשה לכתיבה ולגבול. כל חברי הקבוצה ומני כבר התייאשו לי לשאול אותנו מה קורה עם זה, רק שתדעו שהוא לא רק עקבי, הוא לא רק מתקדם לפי התוכנית, אלא הוא, להבדיל איתנו, עמרי סנדר ואנוכי, הוא כבר גמר טיוטה שלמה של הספר הבא שאנחנו מדברים עליו. הסיבה שנייה שכשהזמינו אותי אמרתי שאני לא כל כך רוצה, אני מאוד אוהבת ממני, זה א', אני לא אוהבת פאנלים עתירי משתתפים, אני חושבת שזה יותר מדי, וב', אמרתי, חבר'ה, אתם מדברים על הליברליזם ועתידותיו, ואני, יש לי בעיה גדולה עם כל מערכות המושגים האלה שבתוכם אנחנו עובדים, ועל זה אני רוצה לדבר. כי נדמה לי שחלק מהתחושה של המשבר של הליברליות הוא תוצאה של אחת מהתופעות שהיא הכרחיות אם אנחנו רוצים לתת תיאור של חברה. תיאור של חברה צריך לתת לנו גם תמונה של תהליכים, זאת אומרת איזשהו תיקוף תקופתי, וגם תמונה של תרבות פוליטית, נתונים חברתיים וערכים שלאורם החברה הזאת הולכת. עכשיו, בכל הנושאים האלה, שכל הדברים האלה, רעיונות, מי נושא את הרעיונות? האם כל קבוצה פוליטית נושאת רק רעיון אחד? כל השאלות האלה הן שאלות סופר קשות במונחים גם היסטוריים וגם מוסריים. זה לא סתם שהוויכוחים על הטיפוסים האידיאליים של בבר נמשכים עד עצם היום הזה. האם יכול להיות דבר כזה טיפוס אידיאלי? האם אפשר לעשות סוציולוגיה בלי טיפוס אידיאלי? האם אפשר לדבר על תופעות בלי להסכים על מה מדברים? לכן הנטייה שלי בשנים האחרונות, בכל הדברים האלה, היא נטייה אנטי-סיטורית. אני מנסה להגדיר בעיות, הסדרת המרחב הציבורי בישראל היא קשת של בעיות שאנחנו מכירים, רבים עליהן כל הזמן. ואני לא רוצה לגשת אל הבעיות מתוך התיאוריה, מפני שהבעיה משותפת. אנחנו כולנו מבינים שהבעיה משותפת. אבל ברגע שאנחנו נכנסים לתיאוריות, או מנגנונים תיאוריים, או עוד יותר גרוע, מנגנונים נורמטיביים, או הכי גרוע, מנגנונים שהם גם וגם, אנחנו לא מסוגלים לנהל שום.
עכשיו, זה קרה אצלנו לכל המועמדים. התחלנו עם דמוקרטיה, נדמה לי שאנחנו כולנו מבינים כבר שדמוקרטיה זה לא יכול לעזור לנו, כי השאלה מה זה דמוקרטיה, שאיתו לא רוב, שאיתו בזה, אבל אתם יודעים, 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 לא זה. זכויות אדם, איזה זכויות אדם יש לנו? לא ברור, האם יש זכויות אדם שנתנו לנו, האם יש זכויות אדם שחקו לנו, האם זכויות אדם בבית המשפט מכיר בהם, יש לנו בעיה. שלטון החוק נשמע נהדר. פוזיטיביים, חוקים מסוגים על ידי החוקים, מי שחוקק אותם, לא יודע, מקורות המשפט. אבל אני לא צריכה להרחיב פה שיש לנו קצת בעיה גם עם שלטון החוק. אין דבר שלא לגמרי ברור, פעם אנחנו ידענו ששוויון זה לכל אחד, יש כל אחד, אחר כך שוויון יהיה זה, זכויות מיעוטים, כבר לא ברור האם זכויות המיעוטים בעבודות שלהם, ואיך אנחנו מסבירים שאולי הם בכל זאת יאפשרו גם משהו בשביל הרוב, כי אם מותר להגן רק למיעוטים יש זכויות ולרוב יש רק כוח, בסוף הרוב יהיה כוחני, והמיעוטים גם יגידו שיש להם וטו על כל מיני אופרות הזאת. בקיצור, יש לנו בעיות מוסריות, חזוניות מאוד מאוד קשות. אנשים חכמים הבינו את הבעיה הזאת. אמרו, מדינה, בייחוד מדינה שיש בה מחלוקות, כדאי שתהיה לה חוקה. למה מדינה שתהיה לה חוקה? קודם כל יש אפשרות לכל מיני סוגים של חוקות. החוקה הכי רזה והכי מינימלית שיכולה להיות, היא חוקה שמדברת על כללי המשחק. אז יש דברים שהם בסיסיים בשלטון מוגבל. דמוקרטיה אמורה להיות שלטון מוגבל, אבל יש גם שלטון מוגבל שאיננו בהכרח דמוקרטי. אז שלטון מוגבל אומר שיש חוקה שהיא על החוקים של נניח רשות מחוקקת, אם יש לנו כזאת, גם שיש לנו כזאת. אז אם יש לנו רשות מחוקקת, אז יש חוקה שהיא מעל הרשות המחוקקת, והחוקה שמעל הרשות המחוקקת אומרת לרשות המחוקקת מה מותר לה ומה אסור לה לעשות, ואז יש בית משפט שעושה מקרים אינדיבידואליים, ויש לנו רשות מבצעת, שמבצעת, אבל לא יכולה לחרוג מהחוק, ומי מחליט? מי מחליט אם יש מחלוקות על מה שאומרת החוקה, מי מחליט? זה לא משהו, הולכת איתנו כל הזמן, יש ביקורת שיפוטית, אין ביקורת שיפוטית, יש ביקורת שיפוטית, על זה אנחנו לא מתפתחים כבר שנים, ואת זה האבות המייסדים שלנו סרבו לעשות ב-1950. נכון. את זה הם סרבו לעשות ב-1950. עכשיו, מכיוון שאין לנו חוקה שלמה, בואו נסכים על זה, ומכיוון שבעצם המחלוקות על השאלה מי מחליט מתי ובאיזה ויכוחים בעצם לא נפתרו, אני חושבת שזה לב המשבר שלנו, והליברליזם לצערנו לא עוזר לנו לפתור. יש ליברליזם, יש כתוב שזה פתח, זאת אומרת, אז הליברליזם אין, יש חלום של ליברליזם שהוא ממש כל הדברים הטובים, אבל אני חושבת שאפשר לראות בהתקלות שגם בתוך הליברליזם שממני, אנחנו נשמע את זה מחר, יש הרבה מאוד מתחים פנימיים, שלא לדבר על מתחים עם דברים אחרים. אבל בואו נחזור אל הדבר הכי פשוט, אל שלטון החוק. כי אני חושבת שעל זה כן אפשר להסכים. אפשר להסכים שכל חברה צריכה שיהיו בה חוקים, מפני שכל מדינה צריכה לתבוע את המונופולין המוצדק על השימוש בכוח. כל רצון להגביל את השלטון, כל רצון להגן על זכויות, כל רצון לעשות סדר ציבורי שהם צרכים אנושיים אוניברסליים, כל רצון כזה מחייב אפרט אפקטיבי של שלטון בחברה הנתונה. מי שנותן את הלגיטימציה לשלטון בדמוקרטיה במובן הזה הצער הפורמלי, כאילו לא מספיק עשיר ומהותי, מי שנותן את הלגיטימציה לשלטון הוא הדמוס. הדמוס הזה הוא לא הרוב, אבל יש איזושהי הנחה כשאנחנו מדברים על הדמוס. שלדמוס הזה יש איזושהי לכידות משמעותית. אני חושבת שחלק גדול מהתיאוריות הדמוקרטיות של התקופה האחרונה אינן דורשות לכידות משמעותית.
מזלזלות בצורך של לכידות משמעותית שלהם, בכיוונים שניסים הצביע עליהם, בכיוונים אחרים שהצביעו עליהם. ואני חושבת שחלק מהדוגמאות לשאלה של הליברליזם, למה נכשלנו, הן לא שאלות של כישלון של הליברליזם, הן שאלות של הכישלון של הניסוח הנצחי של ליקל וקטיסוול, שדמוקרטיה זה נכשל. Over the people, by the people, for the people, and the people is the demos. ואם במקרה יש לנו people שהם לא בדיוק הדמוס, יש לנו ישראלים שהם לא יהודים, יהודים שהם לא ישראלים, וכל הדברים האלה, זה בעיות, וניתן להצדיק אותם, וכל הדברים האלה, זה הכל מיד יוצר בעיות, והשאלה הישראלית היא, האם לדמוס הישראלי יש ויכולה להיות מספיק לכידות כדי לנהל חיים חברתיים ומדיניים במדינה. זאת השאלה, ועליה אנחנו צריכים לתת תשובות, והשאלות שאנחנו מתווכחים עליהן היום, על שומרי הסף וכל הדברים האלה, הם חלק פרטיקולרי מהתשובות האלה, וגם השאלות על יהודית הדמוקרטית וחוק הלאום. אתם זוכרים, על אותה יש לה שלושה חלקים, יש לה פריאמבל, דמות המדינה, חזון, יש לה רשויות, שזה הכי חשוב, ואצלנו לא שקט, לא מלא, צריך לכלול גם יועץ משפטי, ככה הם עומדים לדין לא את אנשי ציבור, האם זה תהליך משפטי, האם זה תהליך משפטי ופוליטי. מי מחליט ואיך מחליטים הן השאלות החוקתיות המרכזיות. והתקווה של חוקה היא שאפשר להסכים על התשובה לשאלה הזאת, גם בהינתן העובדה שתמשכנה להיות מחלוקות עמוקות גם על השאלה האם ליברליזם מאיזשהו מובן הוא תפיסת העולם הנכונה שראוי לחברה מסוימת ללכת לפיה. אז אני חושבת שמני הוא באמת הוגה אחד מהבולטים הכוללים השאפתניים ביותר שקמו לנו. אין לנו הרבה מאוד אנשים שהתפיסה שלנו לגבי איך צריכה החברה האנושית להיראות והחברה הישראלית להיראות ברמה הכי כללית, ברמה של התביעות וברמה הכי פרטיקולרית, אני לא מכירה איש אחד כזה באקדמיה הישראלית. אבל אני חושבת שהאושר הזה לפעמים כולל בתוכו גם את חוסר היכולת להתמודד עם השאלות האמיתיות והמורכבות שמפריעות לפרויקט הישראלי או לפרויקט האמריקאי או לפרויקט האנגלי או לפרויקט הצרפתי להתנהל מתוך הנחה שיש אכן דמוס, שיש לו מספיק לכידות והוא יכול למצוא דרך משלבת כבוד לפרטים, לקבוצות, לחדשנות, למסורת, בלי לקשור את כל הדברים האלה יחד למנגנון מוסכם של התנהלות שסביבו הוא לא העיקר, אבל הוא הכרחי כתשתית, שסביבו אפשר יהיה לשאוף וללמוד ולרצות היי קלצ'ר, אבל גם אולי לממן כדורגל, ואולי גם דברים אחרים, כי גם זה צריך, ויש אנשים שאוהבים כדורגל וכדורסל לא פחות מאופרה. מה אפשר לעשות? לא נחליף את העם, לא נחליף את הבעיות אנחנו צריכים לפתור, כי אני מאמינה בטבע האדם שאנשים שמצאים להם עסקה הוגנת, לא מרגישים מודרים, מושפלים. אנשים שמרגישים את זה, כמו שאומרים בהיסטוריה, אני מקווה שזה נכון, שהם מתפעלים לינקדאין. הם שמעו את גטיסברג והחיילים, שהרבה מאוד מהחברים שלהם מתו במלחמה שהם לא לגמרי הבינו על מה הם נלחמים. יש משהו ששווה. אנחנו צריכים אנשים שיקנו לנו את הרשעה, שיש משהו שאנחנו תחולים, כולנו, עם כל הדמוס, עם כל הרעיונות והנושאים המורכבים, אני מסכימה לגמרי לחיים, אף אחד מאיתנו לא
רק נושא של רעיון אחד. אז אם אנחנו את זה נצליח לעשות, נצליח, וזה שאנחנו פה ועדיין מתווכחים על הדברים האלה, אומר שלא עשינו הכל לא נכון, וכדאי לחשוב יחד על איך באמת פותרים את הבעיות של הדיון המסכים. תודה רבה.